פסוק כ"ח, ויהודה שלח לפניו את יוסף, והורות לפניו גושן, ויבואו ארצה גושן. הוא שלח את יהודה לפניו, והורות, לא כתוב להורות, גושן. ואז הגיעו לארץ גושן. ואז ביסור יוסף את מטפתו, ובמטפתו, והיה נפרץ ישראל אביב גושן. וירא אדם, ויפול על צווארה, ויהיה על צווארה. וכן, עוד לפני, כשהוא נפגש איתו, עם יוסף, הוא שלח את יהודה להורות לפניו. רש"י. להורות לפניו. כתרגומו. לפנות במקום ולהורות לאף יתיישב בה. תרגום. ‫מיד יהודה שלח כאן המועד, ‫בת יוסף לפנאה כאן המועד בגושן. ‫לכי את ההתיישבות שלו בגושן. ‫לפניו, קודם שיגיע לשם. ‫ומדרש אגדה להורות לפניו ‫לתקן לו בית תלמוד. ‫שמשם יצא אור. ‫יש שני גירושים. ‫גירוש ראשון, ‫להכין לו את כל ההתיישבות, ‫גירוש שני, להקים בית אור. ‫שמשם יצא ‫להקים בית תלמוד, ‫שמשם תצא אור. ‫מדרש אגדה. ‫על פי רוב ראשי, ‫אינו מביא מדרש אגדה. ‫חוץ ממדרש אגדה, ‫שמתיישבים עם פשוטו של... ‫ככה הוא מסביר פעמיים בתורה. ‫פעם אחת על הפסוק ‫שכל אלוהים מתעלה בתוך הגן, ‫ופעם שנייה בפרשת וירא, ‫וירא אל אברהם, ישראל ויעקב. ‫הערות גדולה. ‫אני מביא דברי חז"ל ‫שמתיישבים עם פשוטו של... ‫הוא לא מביא כל דברי חז"ל, ‫אלא דברי חז"ל שטוענים את הפשט. ‫אם כן, שני הפירושים. ‫פירוש ראשון, להכין. ‫הרי הוא צריך לשבת שם, ‫הוא, במשפחתו. ‫ושם... ‫ועשך לגוי גדול. ‫כמה זמן ייקח? ‫400 שנה. ‫צריך לשבת שם 400 שנה, ‫ממתי 400 שנה? ‫זה דיון, אבל לשבת 400 שנה. ‫וצריך לבנות את זה, ‫שזה לא יהיה חורבה, קטסטרופה. ‫עם ישראל... ‫אמור להיוולד שם, ‫בארץ זרה, לא רק זרה, ‫בארץ לא להם, גירות, ‫עבדות, עינוי, ועינו אותם. ‫גם זרה, גם עבדות, גם עינוי.
משם צריך להתבנות ממשפחה. זה דבר שצריך לתכנן היטב. הנהגה. דבר שני, להקים בית תלמוד שנשאר אצלו. להקים ישיבה. אנחנו יודעים שאברהם אבינו למד בישיבת שם ועבר, וגם אבינו למד בישיבת שם ועבר, וגם יעקב אבינו למד בישיבת שם ועבר. עכשיו הוא צריך להקים, הוא בעצמו ישיבה. שני דבר, לבנות את הנהגת האומה שם ולבנות ישיבה שם. כל זה הוא הטיל על יהודה. למה יהודה? כי יהודה הוא המנהיג הראשי. של כל השבטים. ראובן הוא בכור, לא הלך למכירת יוסף, שמעון לוי לא הלך, יהודה. אמנם ראובן רצה להציל את יוסף, זה נכון, אבל בפועל מי שהציל אותו זה יהודה. וגם ויאמר יהודה אל ישראל אביו שלך אנא איתי ונקום אבני אלך ויחיה ולא נמות. הוא לקח את האחריות. אני אחראי. אם זה לא יהיה אני אשאר בחיי. כמובן יכול להביא לו להרוג אותו גם בהתחלת עכשיו והיגש אלינו והיגש אל יהודה ומדבר אל יוסף. רואים שהוא המנהיג. גם יוסף מנהיג, גם יהודה מנהיג. יוסף הוא המשביר בכל מצרים, תוכנית כלכלית, ארגונית, אדירה, שהצילה את כל מצרים ואת כל העולם. כי באו, כי כל העולם נשבור בה. הוא מנהיג גדול. יוסף. וגם יהודה. וגם ההמשך. שאול מבני רחל. ויהודה מבני לאה, דוד מבני לאה. יוסף זה הכנה. ומצרים זה לא מדינת ישראל, זה הכנה. למד שם, למדנו שם להקים מדינה. כמו שלמדנו בצבאות שנים, רוסיה, אנגליה, אמריקה, איך להקים צבא, דיברנו על זה. אז למדנו במצרים איך להקים מדינה. באמת לא אכפת לנו במצרים, יש לנו דברים אחרים לעשות בחיים מאשר להקים שם מדינה,
למה ככה כזו מסיבה? איך לבנות העם? וזו מלאכה קשה. אחראית עצומה שלא נתבולל שם, אלא נבנה, נבנה עם. אין דבר כזה בכל ההיסטוריה שלי משפחה, קטנה, זרוקה, גירות, עבדות, עינוי, יצא עם. זה בעברים, ראית דבר כזה? לקחת לו גוי, מכיר את גוי, לשלוף אנשים ולעשות מהם עם, לא יאמן. עם ישראל לא נולד רגיל. עם נולד רגיל, מת רגיל. מי שנולד, מת. אנחנו לא נולדנו רגיל. אנחנו גם לא מתים. נצר ישראל. זה המצל לבדיחותה. אחד שאל את שכנו הקמצן, אתה יכול להשאיל כוס? הוא שכח שהוא קמצן, השאיל לו כוס. פעם ראשונה בחיים. בערב מביא לו כוס, מה זה? נולד לו. נולד לכוס, כוס. אכפת לו. במוחד אפשר לשאול קערה, טוב, נותן לו קערה. בערב, שתי קעריות. מזל טוב. טובים. למחרת אפשר לשאול את מעיל פרווה שלך. מה אכפת לו? אצלו יש ניסים. מעיל פרווה. בערב הוא לא חוזר. הוא בא אליו. עיניו אדומות. מה עם מעיל פרווה שלי? הוא מת. שטויות. מעיל פרווה לא מת. הכוסית לא נולדת. שלום. מי שמת, נולד. מי שלא מת, מי שלא נולד. לא מת. אנחנו לא נולדנו בדרך רגילה, שנים נולדים. לקחת לו גוי מקרב גוי. חז"ל אומרים כמו הרועה שמכניס את היד בתוך הכבשה ומוציא משם את הסד. וצריך הכנות אדירות. זה יהודה. שוב אני בא במכירת יוסף, ולקח לשלוח את בנימין, ולדבר אל יוסף באומץ ובגבוה. פעם היה סיפור. בחורה חרדית, רווקה, נכנסה להריון. בית דין של העדה החרדית. אמרו לה, ממי את בהריון? לא רוצה להגיד. אבל הוא נתן לי את הפתק הזה. אמר, האב בדין של העדה החרדית, זה ממני אישי בהיריון. שערוריה נוראה. אמרו, נחביא את הפרשה. הוא אמר, לא, נפרסם את הפרשה. אמרו, זה קידוש, חילול השם. לא, זה יהיה קידוש השם. כשרואים, כשהוא מודה עלינו, כמובן, מדובר ביהודה. ותמר, החותמת והפתילים, הוא היה ראש הבית הדין, הוא פסק עליה, הוציאו ותשרת, הפתילים, אמר זה אני, הוא הודה. זה כאילו שהשם שאי אפשר לתאר. לכן, הוא יכול להיות מלך. כי מלך אין עליו אף אחד, רק השם אלוהיו. דמוקרטיה, כולם צועקים אחד על השני, זה היה נושא ארוחת צהריים.
לכן, המלך, אני צריך לתת בו אימון, שהיא, הוא חטא, הוא מודה. כן, ועדות חקירה, אין, אין, יש מלך. שאול, הנביא אמר לו, למה לא חיכית? כי, כי, כי. למה לא, למה לא, כי, כי. אמר נתן הנביא, תשמע, כבשת הרש. אמר דוד, הוא חייב איתה. אמר נתן הנביא, זה אתה. אמר דוד, חטאתי. פעם ראשונה מהיסטוריה. שאדם אומר, חטאתי. אמר דוד, יהודה, הודה, הודה. נביא, יהודה. זה לא היה בדיוק. זה היה מותר. היה נרבה מלכות איסורי ביה, פרק א', במלכות הראשונות, לפני מתן תורה היה מותר. אבל כולנו מבינים ש... הבנתם את זה. זה מותר, אבל... עיין. מסכת סוכה, מסכת יומה בסוף, גדולה תשובה, גדולה תשובה, גדולה תשובה, גדולה תשובה, שבע פעמים. ספר תקנת השבים של רבי צדוק הכהן מבריד, כשבע מדרגות של תשובה. ושבע מדרגות האלה פילסו הדרך בכל מדרגה איש אחד. ואחד מהם זה דוד, שהורה דרך התשובה. שיחיד שחטא, אומרים הולך לדוד. הוא הודה, חטאתי. זוכר חבר, נהרג, אגב, כתבו על הספר. כל פעם שבאו אליו בטענות, אתה לא בסדר, ענה, קיבלתי, לא התחבא. זה אחד מתכונות המנהיגות, שאם הוא עשה טעות, הוא מודה. זה לא מסבר, הוא מסובב, וכן הלאה. וגם יוסף הוא מנהיג, אבל זה שני סוגים מנהיגים. יוסף הוא המשביר. הוא מנהיג, כלכלי, ישר, חלק בשווה, לא ספסרות, ולא קומבינות, וגם למשפחתו, לפיתף, לא שחיתות. יש שחיתות. מה זה שחיתות? אדם מנצל עמדות לטובתו, לטובת משפחתו. דיברנו על זה פה, אינדקס השחיתות. קורפשן. אינדקס אוף קורפשן. מדד השחיתות. לא. הנהגה ישרה, אמיתית, אומץ כלכלי, העביר, בנה, העביר להרים, אבל... יהודה זה ממלכת כהנים וגוי קדוש, כמו שכתוב בספר אורות, מדינה שהוא יסוד כיסא השם בעולם. יש מדינה שהיא חברת אחריות גדולה, יש מדינה שהיא יסוד כיסא השם בעולם, יש מדינה כמו של שאול. אנחנו רוצים מלך ככל הגויים, אבל שלנו. זה שאול. בגמרא, דוד גלים מסכתא, שאול לא גלים מסכתא. דוד למד את המסכת. איזה מסכת? מסכת מלכות ישראל.
שאול, שאול, קדוש, צדיק, עליון, פת. הגמרא אומרת, שאול חטא באחת, השם לא סלח לו, דוד לא חטא בשתיים, השם סלח. ככה זה כשאוהבים מישהו. מה, זה פרוטקציה? לא. ספר העיקרים, אבי ספר לא. דוד חטא חטא אישי. שאול חטא חטא מלכותי. חטא חטא אישי, עונג אישי, עונש אישי. שאול חטא מלכותי. למה? הוא לא מלכות. דוד למד מסכתא דעם ישראל בארץ ישראל ומלכות ישראל. אפשר לראות? איך זה כתוב? הלכות מלכים הרמב״ם. קצר מדי. רק צריך לספר בחלום. אבא שלי אמר לי, כתבתי איגרת וראיתי לשלמה המלך. הוא אמר, יפה. כמובן איגרת, לא על מה מברכים על ופל, איך בונים אותי. אמר שלמה המלך, יפה. אפשר לקנות את האיגרת? לא, זה בחלום. ואחרי שהוא התעורר הוא לא כתב, כן, זה ספר אורות. ספר אורות זה מסכתא למלכות ישראל. אז לא הייתה מדינת ישראל. הרב קוק דיבר על ההכנה, שיבת ציון בניין הארץ. הרב צודה ערך ברוח הקודש, צריך רוח הקודש של כתיבה, צריך רוח קודש של גמרא, רוח הקודש של התוכן, הרמב״ם, רוח הקודש של עריף, רוח הקודש של זה מלך מסוג אחר, יהודה. נזכרנו לפני שבוע. מדינת ישראל כרגע זה מדינה ככל הגויים. היא תהיה, אבל היא הכנה. אמרו פעם, הציונות זה המדינה בדרך. המדינה, אנחנו מוסיפים, זה מלכות ישראל בדרך. חרדים אומרים, לא, המדינה הזו לא שווה כלום, היא תיסגר ונבנה חדשה. יש גם יהודים, זה מדינת ישראל, אנחנו מקימים מדינת יהודה. קראו מדינת יהודה, אפילו הוציא את זה בול. שאלו את רב אברהם שפיר, בשפה ישיבתית, האם הקמת מדינת יהודה זה לא בחינס, לא ירד במלכות, אמר לא. זה במכינס שטויות. מקים מדינה. ואיפה יהיה הצבא? איפה יקנו מטוס? שזה עולה 50 מיליון דולר? מתרומות, ודאי אמרתי. ועל הפרופלור יכתבו לעילוי נשמת מתרומה, כי זה עילוי. זה מכינת שטויות. ויהודה, הוא יודע לבנות עם. עם קדוש, במערכת קודם, דבוי קדוש. זה מדינה, הרצל. מדינה יהודית. עונה בגרמנית. יודנשטאט. מדינת היהודים. אבל בצרפתית, לטאז'י. המדינה היהודית. באנגלית זה Jewish state. ביידיש, תהיידיש היא מדינה. הרצל ידע
גם גרמנית, השפה שלי, גם צרפתית, היה עיתונאי בצרפת, גם יידיש, גם אנגלית. אז למה פה זה, כי זה מצלצל יותר. יוזשטט, סמיכות גרמנית, נדבק טוב. זה מדינה יהודית. שאול, מדינת היהודים, דוד, המדינה היהודית. כרגע זה מדינת היהודים. קצת מדינה יהודית. זה הידיעה, זה המדינה. המערבית היחידה על פני כל כדור הארץ של הפרדת דת ומדינה. אין בית ספר נוצרי. יש בית ספר. אתה רוצה נוצרי? שלם. אתה רוצה בית ספר יהודי? שלם. אין למדינה שום קשר עם הדת. באופן אישי, לא יודע, הרבה אמריקאים דתיים. לא יודע כמה. 90%, 95%. אז אישית. יש מקומות, יש עשרת הדיברות בבית משפט, יש על זה הרבה ויכוחים. לא, זה סמל אוניברסלי. פה אין הפרדת הדומים. נישואים, על פי תורה, גירושים, על פי תורה, סטטו קוו, על פי תורה, גיור, זה מלא. מה שזה מרגיז, גם את החרדים הקיצוניים, גם את החילונים הקיצוניים. הייחוד הזאת שהדת במדינה, החרדים הקיצוניים דורשים לגנות את המדינה, החילונים הקיצוניים דורשים לגנות את התורה. סוף סוף הם מסכימים בדבר אחד. נס. שניהם מסכימים שייחוד דת ומדינה זה לא טוב. נו? כבר אחדות ביניהם. כבר הרצל אמר. תקפו אותו. החרדים כי הוא רוצה להקים מדינה. המתבוללים בגרמניה. גם. כי הם רצו להיות גרמנים. הוא אמר. יו! הצלחתי לאחד אותם והתנגדות אליי. וכן, זה הדבר הראשון, להורות את הדרך. מאמר הראייה 94. הנה מתחילה הובנו שני כוחות כלליים בשני השבטים שהוכנו למלוך בישראל. א', יוסף היה המשביע, ששלח אותו אלוהים לפליטה גדולה על חיות המרעב, וחיה את יעקב, בנה וחיי החומר, כמובן בקשרות, לחם לפיתה, בעת שגם כן כל הארץ, כל העולם, באו למצרים לשבור, ונבלג לאומות, וידע 70 לשון, שהוא מורה על הצדדים שיש יחס שיווי בין ישראל לעמים כולם, ובכל מקום ידע כוח קדושתו. הוא בא אל הגויים, מצרים, אבל הוא עמד בניסיון ונשאר קדוש. ב', ביהודה מיוחד, לכוח ישראל המיוחד, הייתה יהודה בקדשו. דיברנו, אברהם כלל עולמי, יצחק כלל עולמי וישראלי, יעקב אבינו ישראלי. אבל יוסף, הוא למד את הכוח הכלל עולמי, למד את זה. שטנו של ישראל. ולידי כיבוד שני הכוחות יחדיו, היו שני מתעלים, הכוח החורי
מתעדן ומתקדש מצד קרבתו אל הקדושה המיוחדת לישראל. והכוח הרוחני מתחזק ומתאמץ בכוח חיים מלא ואדיר כדי לגלות הודו ותפארתו על ישראל, עד שקרני הודו היו מהירים גם כן על העולם. יוסף הבניין החומרי, כמובן מתוך קדושה, יהודה הבניין הרוחני יונק אומץ, בסיס, הבסיס הארצי לנאצלות, והכוח הרוחני מאיר בכוח החומרי, הגוף והנשמה. יש קוראים לזה, זה המאמר המספק בירושלים של הרב קוק אומר על עלייה, משיח בן דוד, משיח בן יוסף. הרמב"ם לא מסכים ללכות מלאכים בסוף, משיח אחד. אבל רואים שהמשיח הזה, יש לו תפקיד רוחני, בית מקדש, קדושה, טהרה, תשובה, יש לו תפקיד מעשי, פרקטי, קיבוץ גלויות, מלחמות, אדם אחד. אין משיח בן דוד יוסף. אז מה הוא עושה? זה מה שכתוב בגמרא, משיח בן דוד יוסף. תירוץ ראשון. יש חמש גמרות על משיח בן יוסף. אלף גמרות בלי משיח בן יוסף. עוסק יפירות. או שזה משל. זה לא כפשוטו. זה לא שני אנשים. זה שתי בחיות. אני אסף על כל התור שלך. שתי בחיות. כלומר, המשיח רצי לבוא, יכלול שתי הרוחות. עץ יהודה, עץ אפרים, היו לעצר. ויאמר יהודה אל עיסא לביא, שילחה, הנער איתי ונקום הבן אליך. שיחות הרב צבי יהודה בראשית 365. ראובן הבכור, יש לו כבוד וערך. יש לו כבוד וערך, מיוחד מגיע לו כשתיים. אחר כך יהודה בן הרביעי, אשר מלכות ישראל נקראת על שמו מאז ועד עולם. אין אפשרות למלכות קבועה וקיימת, אלא יהודה. שאול, פחדה. הוא שאול, זה השם שלו, שאול. זה סדר מוחלט ואבסולוטי. מיהודה, מלכות בית דוד, ומשיח בן דוד, בן פיסי. זה הולך, ומתפתח בפרשה שלנו. כבר בפרשה הקודמת, לגבי מכירת יוסף, ראובן הבכור, היה מתחיל, אבל היה מכריע ומחליט, למעשה היה יהודה. וכן בפרשה שלנו, כשמבקשים יעקב אבינו הסכמה לקחת את בנימין, חוזרים על עצמם אותם הדברים, ראובן מתחיל לטפל ואומר, אבי אל אליך, ולאחר סיבוכים ובנימין, יהודה, הוא רק אומר למעשה. אנוכי ארבן, וגם בפרשה הבאה, ויגש אל יהודה. ויגש אל יהודה. שיחות הרב סיבה. בראשית 4:15. פרשתנו מתחילה בפגישה דרמטית בין יוסף ליהודה. תכלית התנחרותו של יוסף לאחיו הייתה לשם התוועדותו איתה. התוועדות אמת, נשמה, לא מתוך אינטרס. אז בהתוודה יוסף לאחיו נתגלה האחדות האמיתית של שבטי ישראל, וההתוועדות הזאת היא של מלאכים הנפגשים לה. יהודה אומר, יוסף אומר, כפי שמוכרז על הפסוק,
הנה המלאכים נועד, עברו יחדיו, תהילים, בית ישראל נבנה מלאה ורחל יחד, ומלכות ישראל נבנית התחרות יוסף ביהודה יחד. אחר כך, האורגניזם, על כל איבריו, מתגלה בשלמותו. כשבאים הבנים לשמוע ברכת יעקב אביהם, המוסר לכל אחד מהם לתפקידו, התפחדות הערך המיוחד של כל שבט הכרחית להתרחמות הגוף הלאומי. פה, בהתוועדות יוסף אל אחד, מתחילה התגבשותו. זה נגמר בברכה של יעקב אבינו, כך בברכה של משה רבינו, מתחיל פה. כשמתברר שכל החילוקים בעם ישראל אינם אלא גוונים של אחדות אחת, כשם שכל ההבחנות שבהווה שייכות לתורת השם ולמעשה השם התמיד. כל השיטות, כל הפוסקים, כל הראשונים, תורת השם התמיד. כל העולם, מעשה השם התמיד. כל הגוונים בעם ישראל, גוי אחד בארץ. יוסף ויהודה חלוקים בהופעתם המלכותית, ובפגישתם הם מתאחדים ליסוד מלכות העתידה לקום בישראל, הנה המלכים נועד עברו ידיו. המלכות האמיתית של ישראל שייכת לבני לאה, ממלכות בית דוד. אמנם לפני כן ישנו מלכות לבני רחל, ממלכות שאול בתור הכנה, כמו שמלכות יוסף מצרים הייתה הכנה למלכות יהודה בארץ ישראל. בפרשיות ויגש ויחים מופיעים השבטים בתור התחלת עם ישראל. לכן, בהתוודע יוסף אל אחיו, נפגשים שני היסודות של מלכות ישראל. כבר עכשיו מתחיל כוח המלכות של ישראל הופיעה. כשחזרו בני יעקב ממצרים, ראובן משה התחיל לדבר עם אביו. למען ישלח את בנימין, אבל יהודה הוא המסיים ואומר, אנוכי ארבנו, גילו, וחטאתי לך כל הימים. כמו כן בפרשתנו אנחנו רואים את גבורתו ותקיפותו של יהודה המסכים להימכר לעבד במקום בנימין. כך הוא אומר לפרעה, ליוסף. ואחרי הפירוד מתחיל להתגלות היסוד המניין השלם כלל ישראל. הולכים ומתחברים שני המשיחים, משה ויוסף, עם השיעה בן דוד. שיחות הרב ציוד 414. יעקב אבינו הוכרח לרדת מצרים, אבל לפני כן, ואת יהודה שלח לפניו יוסף להורות לפניו. הביטוי להורות מובנו לכאורה תורה. ואומנם חז"ל מפרשים להורות לפניו לתקן עובד תלמוד, שמשם תצא תורה, כפי שמביא רש"י. זה הפירוש הראשון, ישיבה. פירוש הראשון, יהודה נשלח על ידי יעקב אבינו למצרים כדי לסדר את כל העניינים יחד עם יוסף המולך במצרים, כפי שרש"י בעצמו אומר בפירושו הראשון, לפנות לו מקום ולהורות איך יתיישב. אך קודם כל יש לסדר מקום שמבין את יצא הוראה. קודם ישיבה, אחר כך הדרכה סידורית של הקמת המסר, קודם ישיבה. כל סידור העניין עם מלך מצרים צריך להיות על פי התורה. כבר נזכר שמלכות יוסף מצרים היא הכנה למלכות ישראל. אומנם כל סדר מלכות בישראל צריך להיישב מסדר התורה. שמואל הנביא, הוא הממליך את שאול ואחר כך את דוד. כל ערך המלכות נמשך מן התורה. לא המלכות עושה את התורה, לא הממשלה מסדרת את ענייני הרבנות ובתי הדין. הרבה, התורה היא שעושה את המלכות. וכך, אף יוסף שהכין פגישתו עם אביו, פתח בענייני גמול. זה לא שיש מדינה, טוב נו, נסדר תורה. התורה מסדרת את המלכות. המנהיג של המדינה הזאת זה הרב קוק, אבל הוא מת, לא משנה. זה הרב צודה, הוא מת, לא משנה. הוא המנהיג. הוא המנהיג הרוחני.
גם שהוא לא מת, הוא לא מת. פעם בהזכרה של הרב קוק, או ביום עצמאות, לא זוכר, אמר רב ציודה, אבא זל, אבא רב זל, הוא לא מת, הוא פה. היה על ידו שר חשוב בממשלה, מהמפד"ל, הסתכל, הסתכל, נהנה בראשו. ודאי שהוא פה. כוחו. ספר נתיבות ישראל, א', עמוד רשת הלטת, הערה מערבית אחת. מתוך התורה, מתוך נצח ישראל, אנו באים אל המדינה ואל הממשלה. ולא מתוך הממשלה שהיא זמנית אל התורה. מתוך הנשמה של תורת השם, ריבון העולמים, יוצר האדם בדורותיו ונותן התורה, שיחיין ואורך ימינו, אנו באים את כל סידור חיי הגוף הלאומי שלנו בכל האופנים בצדיהם. מתוך נצח ישראל אשר לשקר ולנחם, כי לא אדם הוא לנחם, אנו באים את כל מערכות ממשלתיותינו וצבאותינו, וכל סידורי חיים הלאומיים הסמניים לכל גוונים ואורכיהם כולם. אז יש שני הדברים. קודם יהודה מכין, בונה, עם ישראל, על פי תורה. ודבר שני, שאומר רש"י, הוא בונה עצם התורה, לימוד התורה, ישיבה, בית תלמוד שמשם יוצא הוראה. מה זה בית תלמוד? ישיבה. מה זה יוצא הוראה? פסיקת הלכה. מורה הוראה. ונפס הוא להורות. התורה מורה את הדרך. כמו שכתוב בספר, עולת ריאה, משה קיבל תורה מסיני, חלק בית עמוד קנ"ט. התורה זה לא איזה חיזיון שזה היחיד או קבוצה או זמן או זמנים. התורה זה הוראה. הדרכה אלוקית. איך לבנות את הפרט, איך לבנות את הכלל, איך לבנות את הדור, איך לבנות את הדורות, איך לבנות את העולם, איך לבנות את כל העולם. אז זה בית תלמוד שיוצא ממנו הוראה, הדרכה, מה לעשות? קודם לומדים, מדרכים, מקשים, מתרסים, ומכאן יוצא הוראה. אמר השלה, דוגמה קטנה. בית יהודה שלח לבניו, לתקן לו בית תלמוד שמשם תצא הוראה, לימוד מוסר מזה. כל פעולה שאדם עושה, ראשית דבר, יראה בפעולה זו, להכין עניין לצורך גבוה. כמו מי שזוכה לבנות בית, יצא במחשבתו בתחילה איזה חדר בבית שיהיה מוכן לו להיות סגור שם לתורה ולתפילה ולהתבודדות. הוא מקום מוכן ויתבד לחכמים. ואחר כך יצייר עניינים המצטרפים לו. וכן יעקב שלח מתחילה לתקן לו בית תלמוד. אתה בונה בית? אומר האדריכל, בבקשה תתכנן לי בית. קודם תתכנן לי חדר בו אני לומד תורה. וחדר מדבד לחכמים. אחר כך אמבטיה, מדבר, בוודאי, בוודאי, צריך לתכנן הכל. אבל מתחילים בזה. זאת אומרת, שני הדברים. א', הוא הכנה של מדינה שהיא מתנהלת על פי דבר השם, הוראה, פסיקה. אבל אי אפשר להוציא את זה יש מאין. בשביל זה צריך ישיבה. צריך לשבת בישיבה וללמוד יומם ולילה כדי שתצא הוראה. קושיה. למה לא לוי? ‫תום אחד רואה אחד שמסיד, ‫אחד שמסיד תורם מסר, ‫תראה לי ואלה מריבה. ‫והרב אביבי, ‫בהלכות עבודה זרה פרק א', ‫שבמצרים כולנו התקלקלנו, ‫חוץ משבט לוי, ‫שלמדו תורה. ‫בסוף תום אחד רואה אחד שמסיד אחד. יורו משפטך על יעקב, תורתך על ישראל, שבט לוי. שאלה טובה. ולמה לא יששכר?
יודע מילה לעיתים, תלמידי החכמים משבט יששכר. יש יותר מדי לומדי תורה פה, שבט לוי, שבט יששכר, שבט יהודה. יהודה, ראשי הסנהדרין, תשובה, גוונים שונים בתורה. עיין, הקדמת הנציב, קדמת הנב ובראשו, על שלטות רב החיילו, על דוד ויהודה, על יהודה ולוי. שבט לוי זה פסיקה לגופו של עניין. המקרה הזה תופס, רוח הקודש את המקרה הזה ופוסק. הוראת שעה. למקרה הזה. יהודה זה עומק הסברות והבירור והעמקה. זה לוקח זמן. שואלים את הרב, מה עם המרק הזה? קשה, תודה. מה עם המרק הזה? לפי החתם סופר, בסברת הדתה ביהודה, 4 שעות, מה עם המרק? ילדים בו. תוך שבועיים, אני מקווה שאוכל להודיע לך מתי תקבלי תשובה. כן, לא, כן, לא. סוגיות עמוקות, הנשיא מסביר איך היו שלמדו ככה, איך ילמדו ככה, איך הגאונים למדו כמו שבט לוי, טק, טק, קצר על העניין, יום האינסטינקטיבית מן המותן. איך הראשונים העניקו בתוספות שואלים, ולמה ככה, ולמה לא ככה, אז מה הלכה? הלכה, יש מקום ככה וככה. אף פעם כמעט לא כתוב בתוספות מה הלכה. זה לא הנושא שלו. לברר, להביא, לקשות, לתרד. יום אחד ישבתי פה, נתתי שיעור עיון. נכנס בן אדם, מקשיב. סוף השיעור. הוא אומר לי, נו, מה? נו, מה? מה אתה אומר? מה אני אומר? אם שמעת מה אני אומר. לא, אבל מה? לא, לא, מה? הלכה. אמרתי, הרמב"ם אומר ככה, הרשב"א אומר ככה. כן, אבל מה? כן או לא? אני לא יודע, אני מבין, הרמב"ם הוא רשב"א. מה, אין לך דעה אישית? זלזול, אין לו דעה אישית. לא, אין לי דעה אישית. זה לא הנושא שלנו. מעמיקים, מבררים, סברות. לפעמים גם סבדת. האמא מביאה את המראה. זה קשר, כן או לא. תהנה, כן, לא. תזרקי לפח. זה אפשר לאכול. זה שבט. פעם אחת שאל אותי. מה הדין בזה? אמרתי, הרב הראשי הרב שפירא אומר ככה, הרב הראשי הרב אומר ככה. אני לא שואל אותך מה הם אומרים, אני שואל אותך מה אתה אומר, קח אחריות. חשבתי, זה להרחיב לו אופקים. לא, זה לא עובד. בסדר, אני הייתי לא מדהים. זה שבט מי מעמיקים, מבררים. דנים, לומדים ספר אורות, 2 שורות, 0.5 שורה, 0.25 מילה, הולכים אחורה, הולכים קדימה, גמרא, עיון, קושיה, תירוץ. אז הוא מסביר, זה הגאונים, זה הראשונים, וכן הלאה, שיטות שונות. זה תורה, זה תורה. אמרתי כמה פעמים, המלצתי לקרוא. זה רק 60 עמודים, אבל אפשר לקרוא את זה מהר, זה לא קשה. בשבת, במקום לרבוץ במיטה, מלא
צ'ונט, קו נטוי, תבינה, קו נטוי, קובנה. אגב, אמרו שיש הוכחה מדעית, מדעית, לתחיית המתים, שאדם אוכל סעודה שנייה, הולך לנוח וקם למנחה, אבל מי שהוא מת, לרוב אוכל. זה הוכחה מדעית, שאי אפשר לחלוק עליה. וככה גם המפרשים אומרים, מנחה, ואני תפילתי. ודאי, אני תפילתי, למה אני תפילתו, הוא תפילתי. לא, אחרי התשום, קמתי להתפלל. זה מדרגה, זה מסירות נפש, זה תחיית המתים, הוכחה ברורה. אז אפשר גם לקרוא את ההקדמה של הנציב קדמת אלה. וישכר זה עוד שיטה של לימוד. יש שיטות שונות. גמרא זה ככה, רמב"ם זה ככה, מריב זה ככה, וחתם סופר זה ככה, משנה ברורה, הרבה נתיבים. וגם שאמרתי, יש גם חומש, יש גם נביאים, יש גם ברייתא ותוספתא, וזה הרבה גוונים של לימוד תורה. יש, שכחתי, יש הלכה, יש אגדה, כמה יש סך הכל? לא, לא הרבה, 48. ב-48 התורה נקנית, זה לא הרבה. נתיבים שונים שלנו. אבל פה זה יהודה, כי זה בניין הכלל. בשביל זה צריך התורה בעומקה, בכלליתה ובבירורה העמוקה. הלוויים היה להם בסיוע של רוח הקודש. ובאת אל הכהנים, אתה כתוב, והשופט. מילות הרבות, השופט בשכל. שופט זה דיין, זה רב. והכהנים זה בשכל בסיוע רוח הקודש מיוחד ותמידה סיוע רוח הקודש הברכה מה לומר? אבל זה חד פעמי מה יהיה מקרה אחר? עוד פעם כל דבר בגופו לא שיטה שלמה מסתובב בעם כהנים ולוויים כן, בבית המשפחה מה הבעיה? הילד שלנו, הוא מתחצה. מה לעשות? קורס, שנתיים, מתחיל אותי. מה לעשות? תענה לי מיד. אני לא מיד. ברכה, עכשיו, זה נקרא אד הוק בלטינית. לגופו שלי. זה שבט לי. מסתובבים במובן. שבט יהודה, מהמכה, ארוכה. פעם אמרתי, גם במדעים, יש טכנולוגיה, תמציא לי מכשיר, נו, מהר. יש מחקר, חוקרים שנים, חוקרים על הירח. אתה חי על הירח? יש בעיות ואורנגים, הוא חוקר על הירח. נרגע. ממה שנחקור על הירח, אחר כך נגלה דברים שבעזרתם נוכל להציל את החיים של אנשים פה. בסרון. במחקר. הפעם עבדתי במחקר, גבידי. אמר לי הבוס, יש לך עוד שתיים לחקור את הנושא הזה. תמצא פתרון לבעיה הזו. דף. זה המעבדה שלך. גדולה כמו הגולה. תחקור. חוקר. לא מוצא כלום. יום אחד אומר, אף פעם לא אמר לי נו, זה מלחיץ. אף פעם לא אמר לי זה מתקדם, זה מלחיץ. מה קרה? צריך עזרה. לא תודה.
יום אחד, יש לי הפתעה בשבילך. חוקר אחד בעולם, היחיד שחוקר אותו דבר. הוא בא מאיטליה, הזמנתי אותו, הנה, בבקשה. אה, שלום. הוא לא ידע כלום. יום אחד שמעתי מדבר עם הסגן שלו מעבר למחיצה, הקיר. שנת התקציב נגמרת ונשארו לנו 10 מיליון. אם לא נוציא אותם עכשיו, זה לא עובר לתקציב שלנו. 10 מיליון. אז לא חששתי כלום, ניסויים, נשרף ציוד, התקלקל, חששתי. הנה, חופשי, חופשי. ומצאתי משהו רצה. תודה רבה. מחקר חופשי. תחקור, תחפש, תמצא. יש לך תקציבים אינסופיים. כמו בלימוד גמר, יש תקציבים אינסופיים. אתה יכול לקחת מכל המסכתות, פתוח, מכל הראשונים, מכל האחרונים, מה שאתה רוצה, מה אתה יכול לקחת כדי לדעת. נוגע לסוגיה, לא נוגע לסוגיה, מה שאתה רוצה. יש חברות מחשבים. שכחתי איך קוראים לחברת מחשבים. איך קוראים? מייקרוסופט. איך? מייקרוסופט. לא, אחרת. אינטל. אולי זה מייקרוסופט. לא, לא, אחרת. אינטל. יש להם מחשבים כאלה. הם מעסיקים חוקרים. תחקור. זה סוג מחשב, כתוב על המחשב. מה? IBM. תחקור. מה שאתה רוצה. איזה נושא שאתה רוצה. אם אתה חוקר טוב, אנחנו לומדים אותך. הגדלים, הרגליים של התרנגולות. אילו בעלי חיים עושים אפצ'י, ואילו לא עושים אפצ'י. כל בעלי החיים מתעדשים חוץ מג'ירף. למה? תחקור. תחקור מה שאתה רוצה. ניתן לך תקציבים לכם מעבדות, אם אתה חוקר אצלי. אבל מה זה קשור ל-IBM? אל תדאג, בסוף ה-IBM ירוויח מזה. איך? בסוף, הכל נכון. זה מחקר. זה יהודה, חוקר, מעמיק, מתושב, מברר. לוי זה משהו אחר. קצר ולעניין, מה זה? אינסטינקטיבי, אינסטינקטיבי קדוש, מלמותן, כן, לא, כן, לא. קשה, לא, קצה, לפח, כן, לא. זה סוג אחר, זה הנציב, בזמן עכשיו. לכן, הוא שלח את יהודה. קודם אמרנו, הוא מנהיג. בסדר, אבל להקים ישיבה. הוא יקים ישיבה, ואחר כך לוי ילמד בישיבה. זה נכון. שבסוף שבט לוי שרד. אבל גם ביציאת מצרים. המנהיגים היו בשבט יהודה. נחשון מן המדדר שקפץ לים וסחף את כל האומה. זה משבט יהודה. נמאס. ובניין בית המקדש מצלם ונורי ונחור. הוא משבט יהודה. נמאס, אבל אני לא אוהב. משבט יהודה. טוב. מורחב, אשרינו שזכים, וכן, שני הדברים, הנהגת האומה, טוב, יש לו שאלה, מסכים. הרב הסביר שיהודה הוא זה שבונה את הרוח.
לפי זה, איך רש"י מסביר ששתי הסברים, אחד להקים ישיבה, והשני זה להקים את המניין החומרי. יהודה הוא בונה את הרוח. מקים, קודם שני דברים. הוא מקים מדינה שהיא יסוד כיסא השם בראש. זה מדינה שהיא ממלכת כהנים וגוי קדוש. והוא מקים ישיבות. הישיבה זה הנשמה של המדינה שהיא יסוד כיסא השם בראש. לא, ואז אני אומר. אני באמת תחתני, כי זו שאלה שלו, ועדיין לא הצלחתי לקבל תשובה. כי הוא מתעסק... שאלה שלך, זה שאלה שלך. כן, אבל עדיין לא הבנתי את התשובה. כי עדיין הוא מתעסק ברוח או בחומר, מה התפקיד שלו? שירדו שתי אחים, אחד יבנה את המדינה, אחד יבנה את הרוח. למה אח אחד עושה את שניהם? אתה מציע שיהיו שניים. אחד יבנה מדינה על בסיס רוחניות, אחד יבנה את התורה. למה... מי יבנה את התורה? יהודה. ומי יבנה את המדינה? למצוא אח אחר. תביא שמות. יהודה, דוד המלך. הוא היה המלך, הוא היה ראש הסנהדרין. היה מרשימה ברמב"ם, בהתחלת הגדול, הקדמה לספר משנה תורה, רשימת מעתיקי השמועה. יואב בן צרויה היה אב בית דין של הסנהדרין. והוא היה הרמטכ"ל. גם אבישי, הרב אבישי בן צרויה, היה שקול כרובה של סנהדרין. והוא היה לוחם שאי אפשר לתאר. יהושע בן נון, הוא היה שבע שנות כיבוש, שבע שנות התנחלות. והוא 40 שנה לא מש מן האוהל. היה מגיע הכי מוקדם בבוקר, יוצא מאוחר בלילה. יהושע בן נון. מפוצץ. מי אבא שלו? נון. נון אחד. הוא לא ממשפחה מיוחסת. זה לא הבן של אדמו"ר, כמו שפעם בא תלמיד מראשי משיבת מרכז הרב. אז אמר המזכיר, המכונה רב שמעון הרב צבודה, האבא שלו הוא רב גדול, והסבא שלו הוא רב גדול, ומי הוא? זה גם סברה מדהימה. אז יהושע בן נון. היו אנשים גדולים, ולא התמנו. בני אהרן, בני משה, אלא יהושע בן נון. ולכן, גם עם אבא שלך, אדמו"ר ורב גדול, זה לא אומר כלום שתהיה תמיד חכם. אבל גם אם אבא שלך מוכר גרביים, ואתה בא לישיבה, ואתה לומד כמו שצריך, אתה תצא, יהושע בן נון, לא, אתה תצא, תמיד חכם. העמל של התורה, 40 שנה, זה אותו בן אדם. זה דבר שבן גוריון לא הבין. הוא כתב, הדתיים גנבו את דוד המלך. מעניין. למה? דוד המלך, הם אומרים, הוא היה קם בחצות, יש אומרים ללמוד תורה, יש אומרים להתפלל, יש אומרים קודם ללמוד תורה, קודם להתפלל, אחר כך ללמוד תורה, עשו ממנו דוס. דוד המלך, לוחם, גיבור. ולמה זה לא יהיה אותו בן אדם? הוא לא יכול להבין שזה בן אדם. הוא גם שכח שדוד המלך כתב ספר תהילים. הוא לא מבין, הוא לא מבין שזה אותו בן אדם. הרב וישניצקי הוא חולה. פנירים בשביל, הוא סיפר, שהיה ילד בית ספר ביקרו אצל בן גוריון בנגב. היה לו שולחן, מסביב לשולחן כזה מעקה עם חריטה, פסוק של ישעיהו. לא זוכר, נשים במדבר, בית הארץ וכל וכל. הוא שאל את בן גוריון, זה יהושע, זה ישעיהו הראשון או ישעיהו השני?
ודאי. כי אם אתה לא מצב הישעיהו, יש שהגיעו לאחד עשרים ישעיהויים. יש ישעיהו אחד שהוא מלחמה, ואבוס עמים באפי ורסם מלחמתי. זה ישעיהו ככה. יש ישעיהו שאומר, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גירבץ. זה ישעיהו שלוש. יש ישעיהו שאומר, שומר שבת באחד אלוק. זה ישעיהו דוס. יש ישעיהו שמדבר על צדק. זה ישעיהו כזה. שמאלני, בגץ. וככה הגיעו לאחד עשרה ישעיהו. שאלתי את ישעיהו, מה תגובתו? הוא אומר, אכפת לו, אני אתן כל המשם ישעיהו, הלוואים ישעיהו. אבל האנשים האלה לא מבינים שזה ישעיהו אחד, שגם אוהב שלום, גם עושה מלחמות, גם שומר שבת, גם אוהב צדק, וגם וגם וגם. זה לא יכול להיות אותו ישעיהו. צריך לפעמים לחתוך אותו לחתיכות, וגם החתיכות ישעיהו. טוב, עד כאן, תוסף.